שלום רב לכל ידידיי המשתתפים והמקשיבים והצופים בדברי התורה שאני מביא מאת הדוד היקר שלי, הרב הגאון ירחמיאל יעקב דושינסקי, אשר כבר אני זוכה עכשיו להתחיל שנה שלישית של הקראה, ופה ושם גם קצת הסבר מתוך ספריו הנפלאים בעקבי פרשיות ובעקבי חגים ומועדים. במשפחה הוא נקרא דוד ינו, ינו זה הצורה ההונגרית של אוגן, יוג'ין, שזה האות הראשונה, אי, בכתיב הלועזי. מדוע? כי השם שלו הוא ירחמיאל, וירחמיאל בתרגום הלועזי הוא ירחמיאל. אז לכן יש לנו אה. אבל זה רק סתם ככה הערת אגב, למה קראו לו אוגן או יוג'ין או ינו בצורה ההונגרית על שמו ירחמיאל יעקב. בכל אופן, הוא כאן מדבר בפרשת האזינו, שזאת השבת הראשונה של תשפ"ד ד', אבל הפרשה לפני האחרונה של ספר דברים שנקרא אותו בסיום התורה, בשמחת תורה, ואנחנו נראה על מה הוא מדבר כאן. הכותרת היא אריח על גבי אריח, והוא מביא את הפסוק, ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם, הוא והושע בן נון. הוא אומר ככה, הלכה, שירת האזינו נכתבת בשתי עמודות, ואני אביא לכם את הצורה, הנה הצורה, בשתי עמודות, האזינו השומעים והדברה, ותשמע ארץ ימריפי. אתם רואים כאן עמודה אחת, וכאן עמודה אחת. הכתיבה הזאת נקראת אריח על גבי אריח, ולבנה על גבי לבנה. מה זה לבנה? לבנה היא חצי מהאריח. או שאריח הוא חצי מהלבנה בעברית העתיקה של התקופה של המשנה. אבל לבנה גם מזכיר לנו לבנה. זאת אומרת, כאילו האריח, הדבר הכתוב, הוא על גבי הכתוב. וכאן הלבן, והלבן הוא על גבי הלבן. כאילו יש כאן לבן, לבנה, על גבי לבנה. זאת הכתיבה של האזינו. ואז ממשיך. שירת האזינו נכתבת בשתי עמודות, ולא כשירת הים. בואו נראה איך שירת הים. שירת הים נכתבת אריח על גבי אריח, לבנה, אריח על גבי לבנה, לבנה על גבי אריח. אתם רואים כאן הלבן הוא כבר על גבי אריח, הלבן הוא על גבי אריח, והאריח הוא על גבי לבנה. ולכן יש לנו את הצורה היפה הזאת של כתיבת השירה, של שירת דבורה, של שירת הים, וגם של שירת דבורה בספר שופטים. ואתה שירת דבורה וברק בן אבינו, ביום ההוא לאמור. כך כותבים את זה בכתב יד. יש לכם כאן צילום מכתבי יד של כתר הרם צובה, וכתבי יד עתיקים, ואני שמח שהיום אפשר אותם להביא בקלות אל הדברים האלה מתוך המחשבים. לעומת זאת, עשרת בני אמן, אתם רואים כאן, ויהרגו בשושן 500 איש ועד פרשנדתא ועד דלפון, יש לכם כן שוב, צורה של עמודים, אתם רואים כאן אריח על גבי אריח, לבנה על גבי לבנה, כן? לבנה על גבי לבנה, ואותו הדבר גם רשימת מלכי כנען, גם כן יש לנו כאן מכתב יד של כתר הרם צובה, משנת 800 או 900 לספירה, כתב יד שהרמב"ם משתמש בו, תראה, מלך יריחו אחד, מלך ירושלים אחד, אתם רואים כאן, שוב, אריח על גבי אריח, לבנה על גבי לבנה, מצד אחד תמיד כתובה מילה אחד, מצד אחד שמות המלכים, 31 מלכים, שיהושע ניצח במשך ספר יהושע. אוקיי, הבאנו את כל הדוגמאות, בואו נמשיך לקרוא. שירת האזינו נכתבת בשתי עמודות, ולא כשירת הים, שירת דבורה או שירת דוד. לגבי שירת דוד לא הבאתי את הדוגמה, כי זה לא פשוט כל כך. הן שהשירות האלה, שירת הים, כבר ראינו, נכתבות אריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי אריח. שוב, הדוגמה, אריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי אריח. כל השירות כולן, יש לנו גמרא במסכת מגילה דף ט"ז, נכתבות אריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי אריח. חוץ משירה זו, עשרת בני אמן, ומלכי כנען, שנכתבות אריח על גבי אריח, ולבנה על גבי לבנה. מה היא טעמה? מה הטעמה? מה הסיבה? שלא תהיה תקומה לפלטן, למפלטן, הרי מדובר כאן על עשרת בני אמן, ומדובר כאן על מלכי כנען, שלא תהיה תקומה למפלטן. אז יש לנו קצת בעיה,
מה עם שירת האזינו? למה היא גם נכתבת ככה? כתב הר"ן, שירת האזינו, נמיקה יוצא בזה. היא גם כן נחשבת לדבר כזה של עניין של מפלת הרשעים והמלאכים. והיא, שעמודי השבים, מפני שיש בה, האזינו, בבקשה, הנה האזינו, עמודי השבים, כן? עמוד בצד ימין, עמוד בצד שמאל. מדוע? כדי שיש בהם הפלטן של רשעים, כי דכתיב, מראש פרעות אויב, וכתיב, כי דם עבדיו ייקום, ונקם משיב לצריו. זה הכל כתוב בפרשת האזינו, שהקדוש ברוך הוא ינקום ברשעים ובמלאכים האלה, שעושים לנו את כל הצרות במשך ההיסטוריה. עכשיו מדבר הדוד על הסמליות של הכתיבות האלה. דרך כתיבה זאת של עמוד כך ועמוד כך סמליתי, לפי הר"ן, מסמלת כתיבת אריח על גבי לבנה, ולבנה על גבי אריח, השילוב בין הדברים, את האפשרות לפשרה, להרחבה ותיקון, כבניין חומה. והוא אומר ככה, כשהחומה שווה בשני ראשיה, ואין בה בליטות, אין להוסיף עליה או לחזקה, כמו שהיו יכולים אם היו שם בליטות ושיני החומה, שאז יכולים להוסיף על הבניין ולחזקו. זה כשיש אריח על גבי לבנה, יש בליטות. שתי צורות הכתיבה של דברי השירה בספרינו הקדושים מסמלות שתי גישות. מצד אחד חומה עם שיניים ובליטות שאפשר לתקן, אפשר לחזקן, סליחה, לאחדן, להרחיבן. ושני עמודים הרחוקים זה מזה, ניתן להרחיב את החומה על מנת לאחד את שני העמודים ולמצוא פשרה ביניהם. כך כותב הר"ן. רבנו ניסים, זוהי צורת כתיבת כל השירות. אריח על גבי לבנה ולבנה על גבי אריח. שירת דבורה, שירת הים. הצורה השנייה היא צורת של אריח על גבי אריח, ולבנה על גבי לבנה, כבר אמרנו לבנה משהו לבן. בה נכתבה שירת האזינו, ועשרת בני המן ומלכי כנען. בצורה זו של הכתיבה נוצרים שני עמודים, אחד מימין ואחד משמאל. האזינו, עשרת בני המן, מלכי כנען. אחד מימין ואחד משמאל. מה זה אומר? ולא ניתן לקרבם זה לזה. אין ביניהם מקום לפשרה. ניצבים הם זה מול זה כשני גסות המתכוננים לקרב ללא כל אפשרות של פשרה. מישהו כאן צריך לנצח בסוף. עם בני המן אין לנו פשרה. זה לגבי שירת הסרט נאמן. הגייס העומד מול מלכי כנען, חוזרת ונשנית בו המילה אחד. מלך כנען, אחד. אין לנו פשרה לגבי האחד. אבותינו נהרגו על קידוש השם. איזה רעיון. למען השם אחד ושמו אחד. אין קשר. אנחנו חייבים האחד להילחם נגד המלך הכנעני. בשירת האזינו נכללת אמונה על ייחודו של העם וארצו. כן? אז באמן זה עמנו, באחד זה אמונתנו, ובשירת האזינו העם בארצו, השם בדד ינחנו ואין אמו אל נחר, כי הדין השם עמו ועל עבדיו יתנחם, ונקם ישב לצרה וכפר אדמתו עמו. אין מקום לפשרה על אמונתנו, עמנו וארצנו. תודה רבה לכולכם, גמר חתימה טובה על יום כיפור הקרב ובא עלינו לטובה, שנת התשפ"ד תהה שנת פתיחת דלתות של שמחה, אהבה, בריאות והצלחה בכל אשר תפנו, תודה וכל טוב סלע.